את החברים הטובים שלי. קבלו במחיאות כפיים את הבייבי שפים שלנו להיום. את בייבי שף סאווי. בייבי שף סאווי. בייבי שף. בייבי שף דאווי. ותשועות לבייבי שף דאווי. Last but not least, החומרים שאנחנו צריכים היום ילדים הם כלים מפלסטיק, אולי כוס, אולי מיכל ריק של מעדן חלב, וגם כפית, או מקל מעץ למי שיש, מים, תרכיז של מיץ שאתם הכי אוהבים. איזה טעם אתם אוהבים? איזה מיץ? או, יפה! This is yellow lemon. What time are you? Let's go. Let's pour the syrup in the cup. Excellent. If you want to put two tears in one cup, you can. קדימה ילדים, ממלאים את המיכל במים. ממלאים את המים בקורס. מקפה, דופנת את הבין. לאט לאט, משאירים קצת מקום פנוי. דו סלמי, איזה סלמי, אוקיי. אוקיי. עכשיו, תיקחו כפית. אולי מקל של ארטיק אם יש. ותערבבו בעדינות, בעדינות. בסוד. Stir the silver, stir it gently, stir it gently. Stir the silver, stir it gently, so it doesn't spill. If I'm not, not a yellow, so what about you? White, white, hey, great. תסתכלו איך קומקומית עושה. כן. זה מה שעושים עכשיו. מכניסים את המיכל לתוך המקפיד. ועכשיו מחכים. בינתיים קומקומית אפשר לנקות את השולחן. Fantastic!
מוכנות? שימו לב, עכשיו מחכים כמה שניות, מוציאים את הקוביה מתוך המכל. זורי, אפשר להוציא את המקל? כן? זורי? כן, יפה! איזה צבע יצא לך? אדום נהדר! אוי, איתי, איזה צבע יצא לך? איזה צבע? אני חושב שזה צבע מין צהוב לבן כזה? אוקיי, דלי, איזה צבע יצא לך? לבן! לבן נהדר, דלי! ותיאבון לכולכם, חמודים! אתם הייתם פשוט נהדרים! תודה לכם שהייתם איתנו, עשינו היום קוביות קרח משגעות, ותודה לקומקומית הכישרונית על העזרה הנפלאה!